ערב טוב. הערב אנחנו עם התמונות, הקולות והמסמכים שצהל סירב לשחרר והגיעו אלינו רק בשעות האחרונות. האם בוצע וידוא הריגה בגופתה של ילדה בת 13 שנהרגה ליד רפיח? כך זה נשמע בזמן אמת ברשת הקשר הצהלית. הנה אחרי המחפורת, מטר מפחד, תפגענו מה שהיו לידה, חצי מטר ממנה. קרבתי, ביצעתי שני הכדורים וראיתי שאין לה יותר תזוזה. התמונות האלה מיד תראו לא משאירות כמעט פירור מהתחקיר המבצעי שבוצע בתוך הצבא. וגם ערב הפרסום הרשמי על כמיליון וחצי עניים שחיים היום בישראל, אורלי וילנאי מגלה שלא צריך להיות עני כאן כדי לחיות בחושך. אני לא יכולה לתת לך צ'ק, אני לא יכולה לתת לך שום דבר, כי אין לי מה לתת לך. אז אתה יודע מה? תראה. ולקראת סיום, יגאל מוסקו ממחיש כמה קל לקנות ולמכור גז צחוק. זה חוקי, זה ממסטל, וזה לגמרי לא מצחיק. היום מוגש כתב אישום נגד הממפה מגבעתי בפרשת וידו ההריגה של הילדה הימן אל המס, בת ה-13, ליד רפיח. יש להניח שהתביעה הצבאית תגיש לבית המשפט גם את המסמך הזה, שחושף לראשונה שמפקדים בכירים בצהל פשוט לא מאמינים לתחקירים שלהם עצמם. ספקות בדבר מהימנות הפרטים שנמסרו בתחקירים מבצעיים. זאת כותרת המסמך שחובר במצח דרום, ובתוכו ציטוטים משיחות שעשו החוקרים גם עם מח"ט גבעתי, אלוף משנה אייל אייזנברג, שמספר על קצין צעיר שהודה בפניו ששיקר בתחקיר של אירוע וידוע ההריגה משום שהוא פוחד מסרן רייש, הממפי. גם מפקד הגדוד של רייש, סגן אלוף אופר לוי, אומר במפורש, הועלו פרטים שונים בתחקירים השונים כל פעם שהועלה הדרג הפיקודי שתחקר. יש לו ספק אם התחקירים האלה מדויקים ואמיתיים. והסמגד, גם הוא אומר במילים פשוטות, שהפרטים שנמסרו לו בשטח היו שונים במעט מהפרטים שנמסרו בתחקירים המבצעיים. אז עכשיו גם המפקדים בשטח מודים, התחקיר המבצעי כשל. צהל לא ידע לברר את האמת על מה שקרה שם ליד מוצב גירית בבוקר שבו נורתה למוות הילדה הימן שהלכה שם עם תיק בית ספר על הגב. אבל אז החיילים מהפלוגה פנו לכתב ידיעות אחרונות, המשטרה הצבאית החוקרת נכנסה לתמונה ועצרה את הממפי. מה שעולה מתוך חומרי החקירה שהגיעו לידי עורך המשנה שלנו, אבי זילברברג, הוא די ברור מבחינת העובדות. ברור גם שהסיטואציה שם עצבנית מלכתחילה. שומעים בקשר שהחיילים חוששים מאפשרות שהילדה נושאת מטען או שנשלחה כפיטיון כדי למשוך אותם אל מחוץ למוצב. אבל מה שמטריד באמת הוא מה שקורה במהלך התקרית עצמה. אחרי שרשת הקשר מדווחת שמדובר בילדה קטנה, כל המוצב ממשיך לראות עליה, והממפה מסתער עליה וממשיך לראות גם אחרי שנהרגה. תקבל, זיהינו ערבייה כ-100 מטר מתחת המוצב באזור השער רקם, רחבת רקם. מה ראיתם? עוד תקבל, זיהיתי הולכת על שטחים 100 מטר מהמוצב. פרד הפרד, אתה מזהה? ביובי, זה ילדה קטנה, היא רצה כרגע ברגע מהמזרח. בווידאו הצהלי מסומנת השעה המדויקת. ב-6:48 מזהה השינגימל של מוצב גירית דמות שנעה לכיוון הבסיס. היא במרחק של כ-100 מטר מהמוצב. מה המיקומה? היא יוצאת כרגע צפונית למשה. מיקום ממש לא תקין, זה הנתון המכריע כרגע. הדמות שזוהתה מתקרבת למרחק כ-70 מטר מהמוצב. מבחינת החיילים, מרגע שנכנסה לאבם, האזור הבלתי מורשה, מותר להם לירות לעברה על מנת לפגוע. בשלב הזה מוקפצת כיתת הכוננות. כולם עולים לעמדות ומתחילים לירות. את התמונות האלה מצלם אחד הלוחמים בתוך עמדת הירי. יאללה, תנש. אחרי מכת האש הראשונה היא מתחילה לברוח. אל תתקדם, אל תתקדם. מי זה? מי זה בעמדה שמה? לא יודע, אבל הנה קטע. לא, אני לא מתקדם. זה גם מאחורי מחפורת, 250 קטרים מהנכלאות. ממשיכה לרוץ לכיוון מזרח. בגלל זה ממש צמוד אליה. מדובר בילדה מתחת לגיל 10? בילדה בת 10 בערך. שלוש דקות אחרי הזיהוי הראשוני, עמדת התצפית מדווחת לראשונה בקשר שמדובר בילדה קטנה. זו הייתה איימן אלהבס, בת 13, משכונת תל סולטן,
שהייתה בדרך לבית הספר. היא מאחורי המחפורת, מתה מפחד, הפגיעות מה שהיו לידה, סנטימטר ממנה. רגע, מספרים עליה פה הכוחות שלנו, הם ממש שירים קצרים ממנה. מה, אני מבין שהחפק יצאו החוצה? חיובי עם כמה חיילים. חוט, כן, קבל קודקוד, משלי החפק שלו ואחד אלף אחד בית. השעה 6:52, הקודקוד שעליו מדברים בקשר הוא רייש, מפקד הפלוגה. דקה קודם העיר אותו החובש בביתה, רייש שם על עצמו שכפץ של מישהו אחר ורץ אל מחוץ למוצב. מבחינתו הוא מסתער לעבר מחבל שחדר פנימה. תמונה ברשת הקשר בשלב הזה כבר שונה לגמרי. קו, נראה לי שאחת העבדות הורידה אותה. מה, ראית הפגיעה שלה? היא נפלה? היא נפלה, כרגע היא לא זזה גם. קיבלת, קיבלת שכנראה הילדה נפלה, נפגעה? פרוט, קבל, אנחנו ביצענו עליה, כן, כנראה נפגעה. מכאן והלאה, התקשורת ברשת היא בין החמל במוצב לבין רייש הממפי. זה אולי התיעוד המדויק ביותר של מה שקרה שם. רייש מדווח כאן בזמן אמת על כל צעד שלו בשטח, מרחק של מטרים מהילדה שכבר מוטלת על הקרקע. אני ועוד גפור מתקרבים מאוד יותר קדימה, נרדה את ההריגה, תהיה בחיפוש. את מודק. תוך ימים יהפוך אירוע מותה של הילדה איימן לפרשת הממפי ובידו ההריגה, אבל הפרשה הזאת תסתבך באמת ברגע שחיילים מתוך הפלוגה יחליטו לספר מה ראו שם. זה הרבה שלנו זה סער להקים לו, נתן לו שתי כדורים בידו ההריגה עשרה ימים אחרי האירוע, צהל סוגר תחקיר מבצעי שיש בו הכל חוץ מעובדות אמת. הממפה יוצא נקי לגמרי, הרמטכ"ל נותן בו אמון מלא. אני מקבל לעת עתה את גרסת הממפה, לא היה וידו הריגה, תפלו עליו אשמות שלא הוכחו. ואז רייש נעצר ומובל לחקירה במצח. קבל תמונת מצב. ביצענו רייש והרגנו אותה. יש לה לבשה מכנסיים, ג'ינס וגופייה, חולצה, כמו כן הייתה עם כפייה על הראש. אני גם וידיתי את ההריגה. אבו. אז קיבלתי. עד כאן. וכשאני הגעתי וביצעתי שני כדורים, לא ראיתי שום תזוזה אחרי שני הכדורים שביצעתי. התמונות האלה מופיעות מיד אחרי אירוע הירי על הקלטת שצילמו חיילי המוצב. משהו בפלוגה המסייעת של גדוד שקד התחיל להשתבש מזמן. הבוקר שבו נהרגה הילדה איימן בעצם מתפרץ סיר הלחץ שבתוכו פועלת הפלוגה של רייש. הוא בסך הכל חודשיים בתפקיד הממפי, אבל הוא מתקשה להשתלט על האנשים. בשלב מסוים נשקלה אצל המגד ואצל מחת גבעתי האפשרות להדיח אותו. שימו לב, יש התראה על חדירה למוצב שלנו, אז חבר'ה לא ישנים במגורים שלהם, אז הם ישנים בחדר אוכל.
זאת פלוגה לחוצה עם עומסי עבודה מטורפים, וריש הוא מפי תובעני שמנסה גם לשבור מסורת. רואים את זה בקטעי ההוואי שמצלמים החיילים. איזה, יש לך משהו להגיד, איזה? יש משהו להגיד? חמש שעות, גם אני לא אהיה בצהל, דברי הסן. אני עוד שעה להגיד משהו. הוותיקים מצפים לזכויות יתר, החדשים תוכנים שמירות, המפי הקשוח יודע שיש חיילים שמחפשים אותו. כשהם רואים אותו יורה לכיוון גופתה של ילדה קטנה, הם בטוחים שביצע וידוא הריגה. אבל לא בטוח שהסיפור הזה היה יוצא החוצה ולמצב היחסים בתוך הפלוגה. ומה דעתך על הערבים שמשרתים בצה"ל? תספר מה שאמרת עליהם. שמשרתים בצה"ל שתבינו שזה החברים שלי בצה"ל. זה מה שקורה אחרי שלוש שנים. זה מה שקורה אחרי שלוש שנים שמשרתים. אתה נהיה מטומטם. מישהו מדויק, מישהו הראשון שפגע באיפה. שאני אומר לך, אחרי האירוע בהתחלה, כולם סיפחו את ההצלחה בשבילהם, כאילו הם בפרק. אחרי הפרסומת, סוף חייה הקצרים של אימאנל המס. דן בוטות, זול בשינה, זל, בטחיו, גם אם זה בן שלוש, צריך לא אוהב אותו. וגם, למה האצבע של חברת החשמל קלה כל כך על השלטר? עוד דקה נשוב. למסע בחברת המנתק של חברת החשמל וגם למסע אל נפלאות גז הצחוק, אבל קודם כל לחלק השני של סיפור וידוא ההריגה. יכול להיות שהקטע הזה מתוך החקירה במצח ממחיש יותר מכל את הלך הרוח של הממפי שירה. מה אתה עושה בתור ממפי או בתור מפקד או בתור חייל? ככה מלמדים אותך וככה צריך להיות שאתה תיצור כמה שיותר מגע עם הדמות הזאת כדי לנטרל את האיום בשפה אחרת, בקשר וידוא הריגה. בשפה שאני נמצא בתעל סוללה, אני הולך לנטל את האיום. איך אני נטל את האיום? אני יכול לדעת באופן מלא שמי ששוכב שם, המחבל ששוכב שם, מת, הוא לא יכול לעשות שום דבר. הוא לא מצייר לנוטט, לא לברוח, לא לזחול, ולא לעשות, לקום ולפעיל מטיגרף עליו, בסדר? ולא להלחם בי, בסדר? אז אני יוצא לקראת סאוטילה, ועצם הודעת התנהגות שלי בשטח, שפתחתי חיפוי מהמוצב, וירי מהמוצב, התקדמות שלי אליה, לא הייתה תקדמות של להגיד לשלום ולסכל עליה. אני טמבל, אז אני אומר לסבא שלי, התקדמת בשביל לנטרל אותה? בטח. בשביל לוודא הריגה שלה? בשפה שאתה רוצה להבין אותה, בשביל לוודא הריגה, כן. מילולית הוא מודה בוידוא הריגה, מהותית הוא כאילו לא מבין מה רוצים ממנו. יכול להיות שדווקא החקירה האמיתית במצח ממחישה את עיקר הבעיה. מבחינת הקצין, החוקרים האלה לא מחוברים למציאות שלו. בשלב הזה, אגב, הם מנסים להבין מה קורה אחרי שירה את שתי היריות בילדה. הוא הולך אחורה, חוזר לכיוון שלה ויורה עוד צרור. עכשיו החוקרים מבררים באיזו זווית בדיוק כיוון את הנשק כשהיה במרחק של מטר או שניים מן הילדה. הנה. שזה ככה היה, או אפילו ככה. או ככה, אוקיי. לא היה ירי ככה. כן. אז אני הולך בטיסה, מסתכל, יורף, ככה, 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 לא זורף. לא היה ירי. אין מצב, לא היה ירי. לא היה. אני לא יכול להגיד לך בדיוק. אז אבי, שים לב, חזרתי, שים לב. לא, אין בעיה. תוציא, תוציא, תוציא. לא תוציא, ומה עכשיו? אנחנו לא במלחמה. שים לב, כשאתה חוזר, ואתה רואה, טק-טק-טק, אתה יודע לאיפה אתה פוגע? אבל אם אתה גם עדיין לא יודע, אתה לא פוגע עדיין למרחק של מטר לפי הזווית שאתה מחזיק את הנשק. ככה, בסדר, ככה, בסדר. גם לא, אתה לא יורה למטר, סליחה, אנחנו מראים את זה פעם, אני יודע מה כמה. חבר'י, חבר'י, עוד פעם, אני לא מבין מה המטרה מהשאלה הזאת. בסדר. מה אנחנו מזהים? עד עכשיו זינו כאילו אגב פה, בסדר? מי שמכיר את ריש מדבר על השרבולים שלו שמופשלים גבוה וחושפים שרירים. הוא בן 25 מכפר דרוזי בגליל. ריש הלך לצהל כדי לעשות קריירה קרבית. התנדב לאגוז, אחר כך היה בסיירת גולני. לא מזמן לקח מקום ראשון בתחרות כושר קרבי. משאיר מאחור את המתחרה מסיירת מטכ"ל. נותן לו את
למדתם? בצבא, אני למדתי לפחות. בכל איום שיש, כמה שאתה אומר, תצור איתו מגע. יש מחבל, כמה שאתה אומר, תצור איתו מגע. פעמים עולה לך בחיים שלך, יש סרק עם פה ועם פה. ביבי ולומר את זה יכול לבוא, מה עשו? יצאו, אמרו להם שיש מחבל, יצאו ישר לשם. בסדר? בסדר. קיבלו שני כדורים, קיבלו צלש על זה, בסדר? אני קיבלתי את התרש ממכם, ממצאי דרך, אני אקבל רק את האמת. אני מאמין מהשני הכדורים האלה. נטרלתי לאיום. מה זה נטרלתי האיום? דבר עברית, הרגת אותה? אז העברית בשטח נקראת נטרלתי האיום. בסדר, מה זה אומר נטרלתי? אני לא יכול להגיד, גם כשי... בוא נגיד, ידעתי שסכנה הלכה. ברגע שאני מצאתי שני כדורים משם. ההקלטה של רשת הקשר מסתיימת בשעה 7:23, במילים האלה שמשום מה דחוף לממפי לשדר עכשיו לחמל. תנקו, תואצל משינה זז במרחב, גם אם זה בין 3, צריך להרוג אותו. עשו. חולפות למעלה משעתיים עד שצוות האמבולנס הפלסטיני מעיז להתקרב כדי לפנות את גופתה של ילדה בת 13 שהייתה בדרך לבית הספר. מדובר בתלמידה, היא הייתה עם מדים של בית ספר עם תחת לבנה על הראש. זה ילדה בת 10-12. תודה לאיתי ורד שסייע בהכנת הכתבה הזאת. עכשיו התגובות. דובר צה"ל מוסר, משפטו של המ"פ מתנהל בימים אלה בבית דין צבאי, אין מקום לפתוח במקביל במשפט ציבורי טלוויזיוני תוך הצגת חלקי ראיות מתוך המכלול. יסודיותו של התחקיר המבצעי, אומרת דוברת צה"ל, היא זו שהציפה והעלתה אותם סימני שאלה גם במקרה הזה, גם לפתיחת חקירת מצ"ח, חקירה שהובילה למעצר המ"פ, הגשת כתב אישום ופתיחת המשפט בבית הדין הצבאי. ראוי להדגיש, אומרת הדוברת, כי גם הרמטכ"ל בעת שהוצג בפניו תחקיר האירוע הדגיש גרסתו של המ"פ מתקבלת באופן מסויג ובכפוף לתוצאות חקירת מצ"ח. צה"ל מתייחס בחומרה רבה לאותם מקרים חריגים בהם מתקיים חשד לחוסר אמינות התחקיר המבצעי. ברגע שיש חשד כזה נפתחת חקירה בערוצים פליליים, כפי שנעשה גם במקרה הנדון. עד כאן תגובת דובר צה"ל. עורכת הדין לאה צמל, המייצגת את בני משפחת אלהמס, אומרת שהמשפחה תובעת להעמיד לדין את כל החיילים שלקחו חלק בירי לעבר ביתם. היא אומרת שתישקל פנייה לבית הדין הבינלאומי בהאג אם לא יעשה הדבר. המ"פ עצמו לא קיבל אישור בשלב הזה להתראיין, למרות שביקשנו לקיים ראיון גם איתו. עכשיו לעניין אחר לגמרי. כשאורלי וילנאי... לפני סיום, בשבוע שעבר שידרנו כאן את הקלטות שמתעדות בזמן אמת את התקרית שבה נהרגה הילדה הימן אלהמס ליד רפיח. השידור הזה חולל דיון ציבורי סוער בשאלות שנוגעות לערכי הלחימה של צה"ל בשטחים, לפרקטיקה של וידוא הריגה וגם להנחיות הפתיחה באש ואמינות התחקיר המבצעי. לנו נדמה שהדיון הזה חשוב, לכן קצת מוזר שדווקא בצה"ל בחרו לעסוק השבוע באופן שבו הצגנו את הדברים בכתבה. בדקנו את עצמנו. כל האירועים תוארו במדויק לפי סדר ההתרחשות שלהם, בצמוד לעובדות שעולות מרשת הקשר ומעדויות החיילים. יתרה מזאת, ישנם קולות נוספים בקשר שממחישים את לב הבעיה באירוע הזה. הנה בשעה 6:55, 7 דקות אחרי הזיהוי הראשוני של הדמות, 4 דקות לאחר שהתצפית דיווחה שמדובר בילדה קטנה, סוף סוף נשמעים בקשר הדברים האלה. קוד קוד עטף. עוד תבוא. ילדה בת 10, תרתקו אותה, קחו אותה, תחקרו אותה, אין צורך להרוג אותה. זה פשוט בדיקה של לראות איך אנחנו מגיבים. זה הכל. לפי דעתי שלחו אותה לראות איך אנחנו מגיבים. כן, קודקוד. אני עשיתי שהיא נפלה. אתה חושב שהיא עדיין חיה? או שהיא פצועה קשה, או שהיא ארדופה. קיבלתי. אחת השאלות הקריטיות כאן היא אם החיילים בעמדות הירי גם הם שומעים את זה, כמו גם דיווחים מוקדמים יותר מן התצפית על כך שמדובר בילדה. אין מחלוקת שלפחות בחמ"ל שומעים את זה,
אבל האש נמשכת. הראיה, בשעה 7:02, 14 דקות אחרי תחילת האירוע, נשמעת הפקודה הזאת ברשת לכל עמדות הירי. חדל, חדל. לחדול, לחדול מסיור אל הנקודה, לחדול. לחדול, כולם לחדול. אחרי כמה שניות, שוב. תחנת שרד אף אחד לא מבצע ירי בלי אישור. סבור, עוד קצת משנה. עוד הוא התקבל כל קצת ביצר לידת הרגעה, הוא בדרך חזרה. קיבלתי, דובר והולכת על שתיים. הוא עוד קיבל, הוא ניגש אליה, ביצע וידה הרגעה וחוזר עכשיו. קיבלתי. במילים אחרות, הירי נמשך למעלה מ-10 דקות, ומקור מוסמך מוסר לנו שהוא נמשך גם אחרי הפקודה ששמענו כרגע לחדול את האש. כל זה לא שייך לשאלת וידוע ההריגה שנידונה כרגע במשפטו של המ"פ. הוא טוען, כזכור להגנתו, שהתכוון לנטרל את האיום. ובהקשר הזה חייבים להזכיר שוב שהמוצב הזה היה תחת התראה, והחיילים שם באופן כללי פועלים בסיטואציה מאיימת. האירוע הקשה היום בציר פילדלפיה הוא רק תזכורת נוספת לכך. השאלה היא מה קורה להם בסיטואציה הזאת ועד כמה הפיקוד הבכיר מודע לכך. זאת השאלה שעולה בחריפות מן החומרים הללו. ומילה אחרונה של הבהרה מצידנו, לחייל שנראה בכתבה יורה מעמדה במוצב, אין קשר לאירוע הספציפי הזה. הטעות האחת הזאת נבעה מכך שצילומי הירי מופיעים בקלטת וידאו שהוגשה לבית המשפט. אין חולק, וזה אושר באוזנינו גם על ידי גורמים מוסמכים בצהל, שהיה ירי כבד מן העמדות מיד אחרי הזיהוי של הילדה איימן, והירי הזה נמשך כאמור דקות ארוכות מאוד. יש להניח שהדיון הזה עוד יימשך. אחרי הפרסומת...